שלום עליכם, פרשת בהר. פרשת בהר מתחילה עם מצוות שמיטה. כך כתוב, וידבר השם משה, בהר סיני למור, דבר אלינו ישראל, ואמרתם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ, שבת להשם. זה מצוות שמיטה, אנחנו נמצאים בשנת שמיטה. ואחרי זה, הפרשה מדברת על שנת היובל. שבע שבתות, כלומר שבע שנות שמיטה, שבע כמו שבע, שנת החמישים, שנת יובל, דרור תיתנו לארץ. ואז כל הפרשה הזאת נגמרת בפסוק. והפסוק הוא זה. והארץ לא תימחר לצמיתות, כי לי הארץ. כי גרים ותושבים אתם עמדי. בואו נאמר כאן איזשהו כלל יסודי בהתייחסות שלנו להימצאותנו בעולם הזה. בעולם קורא לנו לא אזרחים, לא בעלי קניין, לא בעלי האדמה, אלא גרים ותושבים. עמדי. ביחד לקנייני העולם הזה, ודאי וודאי, אדם קונה אחוזה, אז היא שלו, מוריש אותה וכו', יש דינים גדולים ועצומים, איך גואלים אחוזות וכו' וכו' וכו', ודאי שיש קניינים גמורים. אבל עמדי, כי גרים ותושבים, אתם עמדי. ביחס אליי, אתם גרים ותושבים בארץ. חברים, יש כאן יסוד גדול, גדול מאוד, של לחיות את החיים הכי מאושרים בעולם, בניגוד לאופנה המהלכת בעולם המערבי, בכל העולם כולו, כולם נהיים מערבים. הם היום שיטות שמתנגדות לקפיטליזם. הקפיטליזם היום זה השיטה השולטת. ניצחה את הקומוניזם, קרס, נפל, הכל, כולם פועלים אותה שיטה. מהי השיטה? עוד ועוד, להתקדם, לזנק קדימה. והעוד הזה, סוף דבר, במה הוא מתבטא? בכסף, בעוצמה, בשלטון, בקיצור, בדברים כמותיים. אם אתה לא עשית רייטינג, אז אתה למטה, לא יעזור לך שום דבר. אתה עושה דברים הכי טובים בעולם, מי שאמר, מי ידע, אתה לא מרוויח כלום, אין לך מה לאכול, אוף. יכול להיות שיגלו פעם את ההמצאה שלך, טוב, אז אתה, אבל עכשיו אתה שום דבר. מהו קנה המידה להצלחה? איך אומרים באמריקה? הארץ באמת הכי מגעילה בעולם. אני אגיד לכם למה. זאת ארץ שעשתה הרבה חסד עם יהודים אגב. אבל מה מגעיל שם? יש מושג להיות תכליתי. להיות תכליתי זה אמריקה. הם מאוד תכליתיים. הם מאוד תכליתיים. הם פתוחים לכל חידוש. אין שם הביורוקרטיות הזה, אתה בא עם חידוש, מחפשים חדשנים, תבוא עם רעיון, הם עושים דברים, אתה נוסע שם, אתה רואה דברים, פעילה, אתה אומר, יוזמה, יכולת הפרט, אדם בא עם חידוש, לא זורקים אותו, הולך לפקיד ההוא, לפקיד ההוא, לפקיד ההוא, מאוד מאוד תכליתיים, אבל בלי שום תכלית. מה התכלס? כבישים יותר מהירים, בניינים יותר גבוהים, הכל יותר, יותר, כמו באולימפיאדה, יותר גבוה, יותר מהר, יותר חזק, בסדר, יותר גבוה לאן? המגדלי התאומים, לאן? עוד, יותר חזק, לאן? יותר חזק זה יותר אנרגיה, יותר אנרגיה, יותר זיהום אוויר, אין, אי אפשר לעצור את המפלצת הזאת. כשבורא עולם ברא את אדם הראשון, אמר, ראה שלא תחריב את עולמי, אני ראה לפני 100 שנה קצת משונה, אפילו לפני 50 שנה. אני רואה שמה זה תחריב את העולם, אנחנו יכולים להחריב את העולם, הנה, מחריבים את העולם. אי אפשר לעצור את המפלצת, לעצור את המפלצת, פירוש של לשנות את כל השיטה. תכנון, הקצבה, אתה אמרת את המילים הכי כפרניות באמריקה. בר מינן, רחמנא ליצלן, אוזניים תצלן, מה זה תקצוב? מה זה הקצבה? מה זה תכנון? אין, הרסת את כל השיטה שלנו. השיטה שלנו היא שוק חופשי. את זה גם עושים, גם אצלנו. והכלכלה פורחת. יש כמה רעבים בצד. רבית, זה הבעיה שלך. תתמודד, תילחם, תהיה, אתה לא קשיר, בסדר, קבל קצבה ותחיה ממשהו קטן. אתה לא מוצלח, אתה לא באולימפיאדה, לא עמדת ברייטינג. איזה סדום ועמורה. איזה סדום ועמורה. וזה שולט על החיים. אמרו, לא נמגן את סדרות לדעת,
כי המיגון שזה סדרות, אשקלון הזאת, כל ארץ ישראל, אתם יודעים כמה זה עולה? אנחנו ממגנים את עצמנו לדעת, כל הכלכלה תארס, כל אמריקה שבנינו בתוך ארץ ישראל תארס, ארץ ישראל נוצר של להיות אמריקה, אתה מבין? אמריקה של מזרח התיכון, ודאי, זה תכלית, כל עם ישראל על אדמתו, התחדשות עם ישראל בעצמו להיות אמריקה של מזרח התיכון. ואנחנו נהיה הכי טובים, הכי מהירים, ואנחנו נראה משחקי כדורגל, ואלק, אנחנו רוכבים. איזה סדום ועמורה, איזה טמטום, איזה טירוף הדעת. אומר בעולם, גרים ותושבים אתם עמדי. האבות היו רועי צון, כולם, משה היה רועי צון. למה? למה תורה? דווקא רועי צון. אני לא מדברים עכשיו על הארכיאולוגים והגיאולוגים וסטורים, אגידו לכם שאז היו אז אנשים שבנו בתים, היו פתאום רעמסס, ערים ענקיות, נינווה, היה ערים אדירות ועצומות. רועי צון כדי להפנים בם, בבניהם, בנכדיהם, גרים אנחנו, גרים ותושבים, אתם עמדי. אין קביעות בעולם הזה, אין כלום. העולם הזה בא רק כפרוסדור לעולם הבא. מי שהופך את העולם הזה לגיטימי, אומר הגאון מווילנה, אצל רשעים, העולם הזה העיקר. אצל צדיקים, העולם הבא העיקר. זה פרוסדור, איך אפשר בכלל לחשוב אחרת? מישהו חושב שהוא נצחי? כן. לא מאמינים שמתים. לא מאמינים שמתים. נלחמים אחד בשני, תוקעים סכינים אחד בשני, רוצחים זה את זה, כאילו אני נצחי. כאילו ברגע שאני נצח אותו, אני לנצח, וואלה, גלגל סובב בעולם. מי היה ראש הממשלה השני של מדינת ישראל? אני שאלתי את זה אצל צעירים. אולי פה בין המאזינים יודעים כמה אנשים, הצופים. אבל אצל צעירים לא ידעו פשוט. גולדה, לא ידעו. גם אני לא בטוח, אני חושב שרת. מי זוכר? תן לכם $10, 10 קיסרים רומאים שכבשו את כל העולם יותר מבוש ומוש ופוטין ביחד. 10 רומאים. קיסרים, נו, $10. מי זוכר? בחוץ מההיסטוריונים. והיסטוריונים סתם לא רואים את התוכנית הזאת. הם עסוקים עכשיו בהיסטוריה שלהם, באוניברסיטה. לא זוכרים. איפה הם? מתחת אל ארד. אבל רבי יוחנן בן זכאי, ואברהם אבינו, ויוחנן סנדלר, שלא היה להם שום דבר בעולם הזה. כלום לא היה להם. שום דבר, תגיד לספר להם ריש לקיש, כלום. חיים לנצח. למה? כי הם השליטו, כמו שאמרתי בשבוע שעבר, את העולם הבא בעולם הזה, הם הפכו את העולם הזה לעולם הבא. הם לא נגררו אחרי העולם. הם לא הפכו למה שהעולם הולך אליו, אפר, אפר ועוד יותר גרוע מזה. כלום. אלא הם קיימו את התורה הנצחית פה בעולם, הפכו את העולם הזה לעולם הבא. אז רבי יוחנן בן זכאי חי היום. איפה הוא חי? בליבות רבבות, רבבות, רבבות ומיליונים היום כבר של עם ישראל שחיים את התורה שלו. הוא לימד לנו לחיות. איך לחנך בנים? איך לאהוב את האישה, איך להתייחס אל כסף, אל כבוד, אל תאווה, איך להתגבר על הקנאה, על הנתירה, איך לאהוב את הזולת. הוא לימד את תורת חיים, הוא חי. כי הוא לא היה חלק מהעולם הזה, גר, נודד, עניות מרצון, ריש לקיש. ריש לקיש, כשנפטר, השאיר אגודת ירק. בכה, אמר, משאיר, לא זוכר את הפסוק, חילם לזרים, משאיר את ההון של זרים, אגודת ירק. אז מה קרה? צער גדול היה לו. למה? כל דבר בעולם הזה שהוא קניין, בא לתיקון. קניין אגב, ראשון תיקון. כשדבר נמצא בשוק, הוא לא של אף אחד, הוא חסר תיקון. הוא של אף אחד. הוא עומד למחירה. כשאדם קונה אותו, הוא נהיה קניין. קניין לשון תיקון. קנו, קופנוני, זה כמו תף קופנון. קופנון זה השורש. גם כאן אגב זה תיקון, כן? זה מקום שבו הדברים מבויתים, מסודרים, גם כן הוא בית, גם כך. אז אני לוקח, מביית את הקניין הזה שעשיתי, ואותו רגע הוא קיבל תיקון, הוא משמש אותי, צלחת אותו, אני אוכל בה. אני מברך, המוציא לחם מן הארץ שאני אוכל מתוך הלחם. היא משמשת אותי, משרתת אותי. האנרגיה של הצורף, של העושה כלי הזה, שעשה את הכלי הזה, היא לא הייתה לחינם, היא משרתת בקדושה. קניתי את הדבר הזה. יעקב אבינו, חזר אחרי פקים קטנים, הוא בורח מאסב, אסב מתקרב אליו, הוא חוצה את המחנות, עובר את הנהר, חוזר את מעבר יבוק, למה? חיזר אחרי פקים קטנים, אולי נשארו כלים קטנים בצד השני. יעקב יוצא באושר עצום מלבן, אושר עצום, בני לבן מקנים בו,
הוא פרץ וגדל ורבה בי מאוד מאוד מאוד, היה לו הכל. אז על מה הוא חוזר? אין דבר מיותר. כל פרט הכי קטן שיעקב אבינו שימש למטרה, אין סתם, עוד. בשביל מה אתה מרבה כסף? שיהיה לך למה? בשביל מה? מה אתה עושה עם זה? מה אתה עושה עם זה? רק להסביר את השיגעון, חייב להגיד את זה. האדם הכי עשיר בעולם שמו ביל גייטס, נותן המון צדקה. שרקויח. הוא מוציא, אני ראיתי זה בעיתון טיים, במקום שאסור ללמוד בו תורה. ראיתי בעיתון טיים, בפרש מר לא האמנתי למראה עיניי. מוציא מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים, על תוכנת מחשב. יש משחקי מחשב. למשל, אפשר, אני עוד לא שיחקתי אף משחק, המחשב התקלקל אצלי, והמתקן עוד לא הגיע, אבל אני מבין שיש משחקים האלה. אפשר לשחק כדורגל במחשב, זה אפשר טניס, אפשר גם גולף לשחק מחשב. גולף זה משחק מאוד אהוב באמריקה, כולם מגלפפים. אז המגלפף הזה שרוצה לגלפף במשחק הזה, אז רואים אדם, ציור של אדם, והוא מרים את המקל, ואתה יכול עם הכפתור, ככה אני מבין, להרביץ את המכה בעוצמה שלה, כיוון שלה, אז הגעת לחור או לא הגעת לחור, זה חורולוגיה רצינית ביותר, וכם, ואתם לא יודעים כמה ספרים כותבים על החורולוגיה הזאת, איך הוא נתן את המכה וזה נכנס או לא נכנס. עכשיו אתה יושב בבית ואתה עושה את המחשב, ואתה נותן את המכה, נו, זוך, אנס גוט, תן את המכה, עכשיו תקשיבו, לא תאמינו, ואני אומר לכם, קרא את זה כמה פעמים כדי להאמין. הבן אדם הזה עומד על עשב מצויר, מצויר שם עשב, מציירים לו את התנאים, כן, בשדה, בשדה של הגולף הזה. העשב הזה שהוא עומד עליו. העשב הזה, יש שם עשבים קטנים, כן, כל אחד. ביל גייטס וכל החברה שלו הגדולה, סופט משהו, לא זוכר, זה נקרא משהו, החברה הגדולה שלו, מיטב המוחות הכי גדולים במחשבים, שהעשב הזה, שהגולפופר הזה, שעומד עליו לתת את המכה, שאתה מתכנן עם הכדור להכניס לחור, שהעשב הזה ינוע באופן הזרדי, באופן לא מתוכנן בציור, כאילו כל העשב זה הזן הענה, אלא שכל עשב יזוז כאילו רוח, כאילו רוח אמיתית מנשבת בעשב, שהגולפופר הזה עומד עליו ונותן את המכה בכדור הלבן, שייכנס לחור שמה, שהעשב הזה ינוע hazardously in English. מקרי, רוח אמיתית עוברת שם על העשב שהוא עומד עליו. מיליארדים דולרים. תגידו, כשהרמב״ם אמר שאלה המשתגעים, כך הוא קרא לאנשים האלה, שעושים את כל הטכנולוגיות, הוא התכוון למשתגעים האלה? בטח לא, ודאי שלא. אני משתגע, עושה קורסה יותר נוחה, טוב, לשם יותר נוח, אני משתגע אחר, עושה, לא יודע מה, מעלית, יופי, טוב, זה קל, אבל משתגע כזה, שהעשב מתחת לרגליים ינוע, ייתן תחושה להוא שמשחק את הגולף בבית, במחשב, שהעשב זז באמת. אתם יודעים איזה מחשבים צריכים לבנות בשביל זה? איזה תוכנות צריכים לבנות בשביל זה? שזה ככה יצא. מקרי. זה אמריקה. זה אני עושה עוד ועוד ועוד. מה? מה? חברים, לגזור על עצמנו עניות מרצון, זה החוכמה הכי גדולה בעולם. יעקב אבינו מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא נקרא בחיר האבות. הוא אומר, לחם לאכול ובגד ללבוש. שלמה המלך אומר, ריש ואושר אל תיתן לי. הטריפני לחם חוקי. ריש זה עניות. אל תעשה אותי עני. עניות זה אני משול למת. נצטרך כל רגע לחתיכת לחם ובקש השם ירחם. דווקא לחם. אבל אושר גם לא. מה אנחנו היינו אומרים? ריש אל תיתן לי. אושר, בורא עולם, תן לי. תעשה אותי מיליארדר. אל תדאג בורא עולם. אני אסתדר טוב. אני לא אבזבז את זה על שטויות. הייתן את זה לקה, הייתן את זה. שלמה אומר שיותר חכם ממך. ויותר חם ממני. הוא אומר, אל תיתן לי גם עושר. אני שבוי. אני צריך עכשיו לתכנן מה עושים עם הכסף הזה. ואם אני אבד חצי ממנו, אני האדם הכי אומלל בעולם. איזה טיפש, אני... רש ועושר אל תיתן לי. הטריפני לחם חוקי. לחם לאכול ובגד ללבוש. הבן אדם נהיה בן חורין. הוא יכול לעשות את התכלית האמיתית. הוא לא כבול לכוחות העולם הזה.
אבל הוא אומר בספר דברים, בפרשת ויתחנן, תבוא אל הארץ הזאת, תבנה בתים טובים, ישב בהם ותאמר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, פתאום אני מסוגל, אני בונה, אתה נהיה חלק מהעולם הזה שבבך, ואתה מתחיל לבנות, אתה נהיה חלק מהבניין, חלק מהכסף, חלק מהבית חרושת, מהרייטינג, אתה נהיה עבד, I know, אני יודע, אני הייתי חלק מפסל שקראו לו אורי זוהר, ואני עבדתי את הפסל הזה, עבדתי אותו, שהסתכלו על הפסל הזה, אמרתי, זה אני הפסל. אבל לא צריך להתפסם שזה אני. אני השם, אומר הקדוש ברוך הוא. אני השם, זה נאמר פה. לי הארץ. יש פסוק בסוף. בסוף אותה פרשה. נשמעו מה שאומר בורא עולם. כי לי בני ישראל עבדים. עבדי הם. אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אני השם אלוקיכם. הצירוש של המילה אני והשם היא מאוד מאוד מיוחדת. יש רק יצור אחד בעולם שיכול להגיד את המילה אני, וזה האדם. חתול לא יודע שהוא, כל שכן לא צמח ולא אבן. הוא לא יודע, אין מושג כזה שהוא מסתכל עליו ואומר אני. תחשבו על הנס הנורא הזה, הכרה עצמית. יש מישהו שיכול להגיד אני, כל אחד מאיתנו, אומר, אני נהגתי לא נכון. מי הוא העני הזה שמסתכל על העני הזה ועושה אותו לאובייקט של הסתכלות, של הכרה, ומחליט שהעני הזה, שהוא עני, יתנהג לא נכון. המושג של יכולת של הכרה עצמית, אז העני הזה יש איזה עני עליון שמסתכל עליו, ולעני העליון הזה יש גם איזה עני עליון, כי הרי גם הוא מסתכל, הוא גם כן נמצא פה בכוח מישהו שקובע שזה העני, העליון מסתכל על העני התחתון, וכן הלאה. לכן אומר הלל, אני כאן, הכל כאן, אומר רשי, השכינה נקראת אני. אז תקשיבו חברים, אני לא פסל, אל תפנו קהיל מקרבכם, אל תפנו את הידיעה הפנימית השכינתית הזאת הקדושה, שאני השם, פירוש הדבר, אני נוצרתי, אני קיים מבורא עולם. אני יוצא לחירות פנימה. זה נקרא, והארץ לא תמכר לצמיתות, כי לי הארץ. וזה נקרא עבדי אתם. כאן כתוב, אתם עבדי השם, אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים מאיפה? מהעבדות של העולם הזה. ואי אפשר להיות בן חורין מהעולם הזה, אלא על ידי עבדות להשם. כי עבדות להשם היא חסרת כל אינטרסים, והעולם לא צריך עבדים. והעולם לא צריך שום עבדים. אם צדקת מה תיתן לו. תורא עולם אין סוף ברוך הוא שלם כל השלמיות, אי אפשר, יש לא צריך. נתן לנו את המושג להיות בנים ועבדים. אתם עבדי, כתוב בסוף התורה כולה, והיה עוד שם משה, עבד השם, לא נביא השם, לא צדיק השם, לא חכם השם, גם לא בן השם, עבד השם. אומר בו עולם, בכל ביתי נאמנו, אני יכול לשלוח את העולם הזה, הוא לא ימעל בכל העולם הזה כלום, הוא לא ייקח עצמו כלום. הוא נמצא בעולם הזה כדי לתקן אותו. תיקון העולם למעני. אתם יודעים מה השכר, חברים? אם אנחנו נבין את זה, אם נשים את המגמה הזאת נגד עינינו, שבאנו לעולם הזה כדי לתקן אותו, לא כדי להשתמש בו לטובתנו. אנחנו חלק מהעולם. אני אוכל כמו פרה אוכלת. אני צריך הרבה כמו אריה, כמו קוף. תראו את הקוף הגדול שולט על כל הכלוב, עם איזה קוף כפקיפוף קטן שם. ירים את האצבע, מיד זה. זה ראש הממשלה. בואנה, אני פה, וואלק, מה עשית? אני קובע. נשיא, ראש ממשלה, סטלין, מאני, כל אלה שמחפשים את הכוח, את הכוח. זה בדיוק כמו קוף. אבל אם אני פונה מן העולם החיצוני פנימה, אל אני השם, אל האני הזה בתוכי, שהוא מפונה מכל דבר, אז אני משעבד את האני להשם, ואז אני עושה מקום לבורא עולם, פה, לשכון בעולם הזה, ושכנתי בתוכם, ממליכים את בורא עולם, בורא עולם אומר, העולם הזה שאתה הכנסת אותי אליו, כי אתה הכנסת אותי לעולם שלך, והוא הכניס אותי לעולם שלו, וכל אחד ואחד, מרכז העולם שלו הוא הבורא עולם, כל אחד ואחד עולם שונה, לכן להנחיל אוהביו יש, יש שלם, שי עולמות זה אותיות יש, יש שלם כל אחד עם העולם שלו, שבו הוא ימליך את בורא עולם, אז אתה בן חורין, לי, אני יוצא את חברת מצרים, להיות עבדים, פירוש להיות בני חורין. אומרים כל ערב, אנחנו אומרים בתפילת ערבית, גואל אשר יצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. אנחנו מסוגלים, תקשיב לטוב חברים, איזה מתנה ניתנה לנו, איזה זכות ניתנה לנו. אפשר להיות בני חורין. רק שהמושגים של בן חורין זה תמיד לצאת החוצה. לא, בן חורין להיכנס פנימה. להיכנס פנימה מכל ההשתעבדות שלנו לכל הכוחות החיצוניים.
להיות משובדים לבורא עולם בלבד. זה לבני השם אבנים. אז זה פרשת השבוע הזאת שנקראת בהר, שכולה אומרת, אחרי 7 שנים תעשה שמיטה, הפירות לא שלך, כל מה שעשית ואתה ועשית, אך כל מופקר, זה לא שלך. יש לך זכות להשתמש בזה. אבל בשנה השביעית תזכור, ובשנת היובל יוצאים לחירות מוחלטת, והאחוזות חוזרים לבעליהם, כי לי הארץ. ובסוף הפרשה נאמר, לבני ישראל עבדים, בהתליה. להיות לא עבדים לארץ הזאת, להבין שהארץ של בורא עולם, ובאנו אליו בזכות עצומה ואדירה, להיות גרים באנמת, להסתובב ולקרוא בשם השם. אברהם אבינו לא היה לו בניין ולא כלום, היה צריך למצוא קבר לאשתו, היה צריך להתחנן, יש לנו קבר לאשתו. והוא בארץ הזאת, נשיא אלוקים, כך אומרים, אפילו בני חטא שמוכלים את הקבר, אומרים, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. לא נשיא ארץ זאת, ולא נשיא ארץ אחרת, ולא מלך, נשיא אלוקים אתה. אז להיות כאן נשיא אלוקים, לשאת את שם השם, לקרוא בשם השם, זאת היא החירות האמיתית, והיא תלויה בעניות מרצון. לכן ריש לקיש הצטער על הירק הזה שנשאר שלא תוקן, לא אכלתי אותו, לא הפכתי אותו לאנרגיה של קדושה. לכן יעקב אבינו חוזר אחרי פאקים קטנים, אם הם לא תוקנו, הם יישארו שם, ואני צריך אותם לתיקון, הם לא סתם נוצרו בעולם, האנרגיה שנכנסה בהם, הקפה שאני שותה בבוקר, מישהו גידל את זה בברזיל, לשם מה אני שותה קפה? כדי לנצח באליפות הטניס? או אני עושה את הרבה כדי שיוכל לקיים את התורה עוד ועוד ועוד, לתת לבורא עולם את המקום הזה לעולם, לשכון בו, ושחדים בתוכם, והאנרגיה של הקפה הזה שניתה בברזיל הופכת להיות קדושה. אנחנו הופכים להיות מרכז כל הבריאה כולה. חירות מן העולם הזה, פירוש עניות מרצון. לחם לאכול ובגד ללבוש, ובדווקא לא יותר. ריש ועושר אל תיתן לי. הטריפי נלך ואוקי. רק את זה. אם היינו מבינים את זה, איך כלכלת הישראלית נראית, אם היינו מבינים את זה, אם היינו מבינים שהסתפקות במועט, זה עיקר כל היותנו בעולם הזה. אנחנו הפכנו את כל היוצרות, הפכנו את העולם הזה לעיקר התכלית. התכלית היא עוד ועוד ועוד לגדול, השם ירחם. והנה בורא עולם מראה לנו, בורא עולם מראה לנו. הנס הגדול והמופלא הזה שפני 200 שנה, בדיוק בשנת 500 לאלף השישי, נפחו מעיינות תום רבה, זה כתוב בזוהר הקדוש, והתחילה המהפכה התעשייתית. איך היא התחילה בכלל? אז זה בכלל לא חושבים, לא רואים שבורא עולם תכנן את זה, להביא אותנו למצב הזה שבו אנחנו עלולים אחד להחריב את העולם, ראה מישהו, קומקום, הצ'ופשיק של החומקום, העולה הזה, ובפעם הראשונה אחרי 6,000 היסטוריה, 6,000 שנה של היסטוריה, תפס, שיש פה כוח של קיטור שאפשר להשתמש בו. לא היה פה שום חידוש מדעי. מי פתח לו את הראש להבין את זה? המכונות הראשונות, מכונות קיטור. משהו מרים את המכסה, אפשר להשתמש בכוח הזה, לנתב אותו, אולי לסובב גלגל. התחילה מהפכה שאחרי 200 שנה הגיעו ללייזרים ולפצצות אטום במימן ולהרס העולם. ואין קדמה, זה לא נכון. הקדמה בטלה ב-60 שב-60 לעומת ההרס. נהרגים מיליוני בני אדם בגלל הקדמה. פעם במלחמות בני הביניים היו נהרגים 1,000 איש, זה הייתה מלחמת עולם. מלחמת העולם השנייה מיליוני מיליוני בני אדם. עד היום 500 מיליון בני אדם נהרגו כבר מלחמת העולם השנייה, עד היום. 500 מיליונים, יום יום מתים 50,000 איש ברעב. קדמה, למי? לפרומיל אחד של עשירים. וכל הקדמה הזאת צוררת בכנפיה פי מיליון יותר הרס מאשר קדמה. שקר וחזב, להצטמצם, לשמר את העולם, שום דבר שנברא בעולם לא נברא סתם. אין דבר כזה, אין דבר שאין לו מקום, אומרים פרקי אבות. אין דבר שאין לו מקום. מקום זה לשון השכינה, מקומו של עולם. פרפר, זבוב, לא סתם. הארי הקדוש לא היה אפילו עורק סתם חרקים. סתם לא היה דורך על חרקים. אם זבוב מפריע, אם לארי הקדוש זבובים לא הפריעו אגב, לא באו אל הזבובים. זה פשוט, כמו על אלישה, לא נראתה על מיטתו שום זבוב על שולחנו ושום טיפת קרי על מיטתו, שום דבר, לא הולך שום דבר לריק, אז לא באים זבובים ולא באים חרקים ולא באים שום דבר. אבל אם נגיד יש זבוב מפריע, בסדר. אבל ככה סתם לבטל, להרוס, להרוג, קורטים יערות, מי נתן רשות להצטמצם, להיכנס פנימה, להתחבר אל הפנימיות, לצאת לחירות פנימה? זה לי בני ישראל עבדי, עבדי הם. אשר הוצאת אותם מארץ מצרים, אני השם אלוקיכם. האני, להכניס בתוכו את השם אלוקיכם, זה החירות האמיתית. שנזכה בעזרת השם, באמת לעניות מרצון, באהבה ובשמחה, ואז אין שום חוסר בעולם. אז הכל יש. אתה לא צריך, כי אתה העשיר הכי גדול בעולם. אתה צוחק מכל העולם כולו. לא צריך לא כסף, ולא שלטון, ולא כוח. אתה הכי חזק. אתה הכי בעל כוח. אתה הכי עשיר בעולם. כשאנחנו רואים ברכת החודש, ותנו חיים של עושר וכבוד,
לא אומרים חיים של עשירות, חיים של עושר, זה חיים שהבן אדם הוא הכי עשיר בעולם. זה לא אומר כמה כסף יש לו. אחד יש לו 100 מיליון, והשני יש 200, אז אם ה-100 מיליון הוא עני. זה אם ה-100 מיליון הוא עני. אני זוכר שמעתי עם אחד מגדולי הנדבנים שיש לו בארצות הברית של אמריקה, הוא בנה בית, שווה כמה מיליונים דולרים. ואז בחנוכת הבית שלו, בא אליו חבר ואמר לו, אני בונה פה ממול. רוצה אותה תוכניות? הוא אמר, כן, תראה לי. פתח תוכניות, באותו רגע כל חנוכת הבית של זה הפכה להיות לאבל. לראה איזה בית הוא בונה, וואי, יש לו בריכה בתוך הבית עם מזרקות שעולות מלמטה למעלה, ולא רק מלמטה. נהרס לו כל הבית, אין חנוכת הבית, אין שום דבר. למה הוא? עוד מעט יעשה לו בית, פי אלף תודה בבית. איזה בתים, אין אדם בית וחצי תאוותו בידו. אין עשירות, יש חיים של עושר. אם אתה מסתפק באמת במה שאתה צריך. כל אדם שיש לו היום פת לחם לאכול, הוא אומר, מה אוכל מחר? הוא נקרא מקטני אמנה בתורה. יש לך היום לאכול? מי נתן לך את זה? נתן לך שיניים ללעוס, גרון לבלוע, מי מחיה אותך? כל נשימה, נשימה. כמה פעימות עושה הלב ביממה? שמעתי זה, לא האמנתי למשמע אוזניי. 100,000 פעימות כל יממה. 100,000 פעימות, חשבון פשוט, 80 פעימות בדקה, 60 דקות בשעה, זה 4,800 פעימות בשעה. 10 שעות, 48,000 פעימות. 20, 96, 24, למעלה מ-100,000 פעימות. מי? אתה הדלקת גנרטור? אז בורא לו מפעיל לך, נותן לך חיים. אז תדע להצטמצם ולקחת רק מה שצריך. ואם באמת תחיה ככה, לא יחסר לך שום דבר בעולם. זה אומר בורא עולם, לי הארץ. הארץ לא נמכרת לצמיתות. אתם גרים עמדי, גרים ותושבים, אל תשכחו את זה. אז תהיו בני חורין. אז תהיו עמדי. אם אתם גרים ותושבים, אתם עמדי. ואם אתם משובדים לבתים שלכם, לכסף שלכם, לשלטון שלכם, לזה, אתם עבדים של הכסף והשלטון, ולא עבדים שלי. שיזכה בעזרת השם לקיים את דברי שלמה ולחכם מכל אדם. ריש באושר אל תיתן לי, הטריפייני לחם חוקי, ונזכה כל אחד ואחד, שבורא עולם ייתן לו את השכל ואת החוכמה, לא לרצות ולא לבקש יותר מה שהם צריכים באמת לחיים, לא יותר, לא פחות, אבל גם לא יותר, בעיקר לא יותר, בורא עולם ייתן לו כל אחד ואחד באמת את צורכו האמיתי, ונזכה להיות עשירים באמת, להיות חיים של עושר וכבוד, מעטה ועד עולם, אמן ואמן.